פרק ג' אחר הדברים האלה גידל המלך אחשורוש את המן בן המדתא האגגי וינשאהו וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קורעים ומשתחווים להמן כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם, וידידו להמן, לראות, היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי, וייר המן, כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חמה. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים, אשר בכל מלכות אחשורוש עם מרדכי. בחודש הראשון הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשורוש, הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש, 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב, יכתב לאבדם, ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה, להביא אל גנזי המלך. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדתא האגגי צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כתוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן אל אחש דרפני המלך, ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו. בשם המלך אחשורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך. ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוב ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר ושללם לבוז. פת שגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. הרצים יעצרו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה.